לא סותמים, הפודקאסט של אדר לוי ודרור רפאל. טוב, פודקאסט לא סותמים, זהו מספר 104 למניינם. שלום לכם, שלום, מה שלומכם? שלום. הנה היא מגיעה, הנה היא באה. במלוא האדרה, מה העניינים אדר לוי? מה שלומך? מה שלומך, דרור רפאל? בסדר גמור. קטע עם במלוא הדרה, הרבה פעמים שעשו, הרבה פעמים עשו כמה פעמים כתבות עליי, זה הייתה הכותרת, במלוא הדרה. אה, באמת? כאילו... אה, יפה. אין הרבה מה לשחק עם השם. במה לך היה דרור? מתנה מדרור, כל מיני כמתנה משי. אה, כאילו שי, עוד פעם? כן, כן. אף פעם לא היית לבד, כאילו. אף פעם לא הייתה כתבה על דרור האדם. הייתה, הרי היו אפיזודות... ומה הכותרת הייתה? שהתייחדתי בהם, שאחרים לא היו באפיזודות האלה. אז מה הכותרת? איזה משחק מילים היה עם דרור? היה יצא לדרור. יצא לדרור, וואו. כן, כן, אני חושב שזאת הכותרת שהייתה. מה העניינים? מה אתם מספרים? אני אגיד לך, אני... כן? נסעתי עכשיו בכביש, והתחזית, כאילו, יש תחזית ברדיו, ואמרו, התחזית היום גשום וסוער, והייתה שמש. ומה זה שמחתי? אתה זוכר את הימים שהחזאים לא צדקו? כן. שהיו צוחקים, זו זה היו צוחקים על חזאי שלא צדק, והרווחנו עוד יום של שמש. נכון, ובזמן האחרון שכחנו שהם טועים. נכון. ואנחנו מתבאסים. אנחנו מתייחסים לזה כל כך, אבל יש את הסיפור הזה של חזאים שטועים. נכון. יש המון סיפורים שפתאום צצו השבוע נניח, גם סיפור האימהות נניח, כאילו שכחנו את הדברים האלה. שכחנו שיש את הקטע של חרמות, את זוכרת שנתנו מסועה? מה זה? מי שהדליקה מסועה? עם המשקפיים, הבחור. אופק. אופק, כן, שהדליקה מסועה על זה שעשו עליה חרם והיא יצאה לזה. אז הנה, השבוע נחשפנו שוב לסיפור. תראה איזה מסכנה, כאילו היה לה איזה הייפ. כן. מסועה, ואז נכון. ירד לה הייפ. נכון. אז עוד פעם, אתה מבין, זה חרם שני, כמו שאומרים. מסכנה. אבל באמת הסיפור של היום הולדת, של התכתובת בין שתי אמהות, סיפור מטורף. היא מסתכלת על הכתיבה שלהם, כן. של כל אחת מהן, וכל אחת מהן כותבת מגילה, וכל אחת כותבת את זה, ושהיא הזמינה אותה לטובת... יום הולדת? לא, לטובת רותם, שאף פעם לא יודעת זה, שרוצה רפרנסים. זהו, רותם, כי כתבתי על זה משהו בפייסבוק, ורותם כבר כתבה, מה זה, מה זה, כן, לא הבנתי, כן. ואז היא כתבה, התעדכנתי, אז אפשר לרוץ על זה עכשיו. אוקיי, אז אנחנו מדברים על שתי האימהות. על הימי הולדת. קודם כל, התכתובות ביניהם, אני לא הבנתי מה המקור של זה. זה שותף מאיזה בחור שגר בברלין, אצלי לפחות. כן. לא ידעתי מה המקור של התכתובות הזה. הכל כאן מוזר, אבל הטקסט עצמו, היא אומרת לה, תראי, אני אסביר לך, אני עושה לילדה יום הולדת לפי מה שהיא רוצה, אני סופגת עלויות מאוד גבוהות, היא מספרת האמא הרעה. עכשיו כבר יש שמות גם לאמא הטובה, כן. ותמיד מדברות החברות שעל הבת שלך שהיא לא מביאה מתנה ליום הולדת, והיא גם אוכלת כמו חזירה, ואז האמא הטובה עונה לה, מה אני אשמה שאין לי כסף, אני לא מתביישת, אני נלחמת על כל שקט. 10 גלגולים, כמוני, לא תעברי, 10 גלגולים. ומה שאני עוברת, גם 10 גלגולים שאנשים לא יעברו, אז אני כן קונה מתנה גיפט קארד, 50 שקל בשביל ההרגשה, והילדה לא באה בידיים ריקות, אולי זה אחת האימהות האחרות, היא ממש מתרצת את למה היא לא תוכל לתת מתנה גדולה, היא אומרת לה, אני יכולה להיות, את יכולה להיות בהלם כמה שאת רוצה, זה לגמרי שלך, עניינך, אני מוציאה 9,500 למסיבה שלה, וכו, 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 ואל תבואי, וכן תבואי, וזה. ואז היה גלגול נוסף בפרשה הנהדרת הזאת. רגע, כן, אז לפני זה, כן. קודם כל, כבר אפשר לחוש כמה בדיעבד, אמנם אנחנו חכמים גדולים, כמה חוסר אמינות. היא אומרת 10 גלגולים, כן. והיא אומרת, עלה לי יום הולדת 9.5. כן. עכשיו, אם עלה לך 9.5, את לא אומרת 9.5, את כבר כותבת 10,000 שקל. את כמו 10 גלגולים. 9.5 זה שקרניות. כן, את כאילו, תגידי כבר 10, אני לא מבינה, זה עלה גם הרבה, את רוצה להגזים. אבל מה שאת עושה עכשיו, כאילו, אחר כך הסתבר שהכל כנראה פייק. אז כל אחד אומר, אני ידעתי ראשון שזה פייק, כי אני לפי השפה שלה, כל עכשיו נהיה חכם שאומר, אני יודע ראשון שזה לא אמיתי. אבל כולנו אכלנו את זה בזמן אמת. בוודאי. וגם הרי לא יכול להיות שתהיה פרשה כל כך גדולה, בלי שבא רפאלי תגיד את דעתה. למה היא אמרה את דעתה? ובלי שנתן לי דדון תגייס כספים. למען האמא הטובה, בוודאי. הרי אנחנו חייבים את הפריזמה של כל הסלבריטיז. חרמות. מה הן חושבות על הדבר הזה. כאילו אנחנו לא יכולים לבד להבין שוואו, נחצו פה גבולות. אני צריך את בר רפאלי שתתווך לי את זה. לא, כי הרבה אנשים שתקו בתקופה האחרונה. כן. והנה משהו ש... פלטפורמה לדבר. אני אומרת את זה גם, אתה יודע, במחאה, לא יודעת, במחאה, זוכר? המשפטית. מחאה, כן. אז יש
התפלגנו. כן, אז אני לא נגיד, לא ידעתי מה להגיד אז, ופתאום שיש מה להגיד, אז אני ישר אומרת, כי לא ידעתי אז. פה אפשר ישר לראות מי טוב, מי רע, אפשר ישר להבין איפה את נמצאת. אבל האימהות האלה, תשמע, בעולם מתוקן, כשמישהי כותבת למישהי, היא אוכלת כמו חזירה, על ילדה, אתה אומר, די, נו, חבר'ה, אתם עובדים עליי. נכון. פשוט אנחנו חיים בעולם כזה דפוק, שזה נראה, אוקיי, כן, היא דיברה עליה ככה, כן, היא אמרה חזירה לילדה, אוקיי, אז תשלחי את הילדה, אל תשלחי, נגיד שהיא חולה, כן, בסדר, לא, היא לא רצויה, מה זה? איך אנחנו אוכלים את זה? גם אחרי שהיא קראה לבת שלי חזירה, מה הסיכוי שעוד הייתי ממשיך? לא, לא, היא לא אוכלת כמו חזירה, היא קצת רבה, אבל כאילו, אין סיכוי שהייתי ממשיך את השיחה איתה. ממש, התרגלנו לאיזה בהמיות כזאת, שכן, כן, נכון, נכון, כן, חזירה, אומרים לי ילדה, נכון. כאילו, מי שהמציא את השיחה הזאת, היא באמת מומצאת, עד היום לא ברור אם זה פייק או לא פייק, אגב, זה כאילו, אלה מה... כאילו, אז מי שהמציא את השיחה הזאת, ממש גם הכיר את החברה הישראלית. כמו תמיד אומרים... וגם כאילו... נתן בראש, כן. הוא לא אמר אני אלך רגע ב... נגיד, ישב, רגע, נגיד שזה יצא כאילו פייק, אחרי שגייסו מלא כספים כן. לאמא הטובה, ובסוף התברר, או מה זה בסוף? אתה מכיר את סוף באמצע. טוב, הכל טוב. כן, נכון, בסוף הזה כן. התברר שזה תרמית לגיוס כספים, נכון, האל יודע למי. אולי, כן. אז זה כאילו... גם באמצע, מה אמרנו? שהיה, אני, הקטע שאני ציפיתי, אני כבר אמרתי שכאילו וזה, ובטח הצינור יזמין את הילדה הטובה, ויעשה לה יום הולדת. כן, כן. הרי תמיד מתחילים להגיע. נכון. כולם מתחילים להגיע. אחר כך הוא אמר, לא עשיתי את זה, כי הרגשתי שיש פה פייק. הצינור אמר. כן, כן, כן. כאילו, את כבר מריחה מי הולך לרכוב, או להשתמש, או לאמץ את הסיפור הזה, כדי כאילו, כי זה מתאים לו. אז באמת, אז מי שאם היו דרפטים, אם היה נגיד צוות קריאיטיב שישב, רגע, בוא נעבוד על המדינה, תכתבי אוכלת כמו בהמה. לא, לא, תכתבי כמו חזירה. מה, יאכלו את זה? יאכלו את זה. אז כאילו, הם ממש אמרו, הם סמכו על הקהל שלהם, עלינו. הם הכירו אותם. הם אמרו, הם יאכלו את זה. על איכי סנואר, הוא מכיר את החברה הישראלית. אז מי שעשה את זה, להבדיל, לא להבדיל, גם מכיר. אולי זה איכי סנואר עשה לנו את זה. אולי זה היה לוחמה פסיכולוגית. כן, נכון, נכון. אבל פה, את יודעת, זה כולנו עם האמא הטובה. רגע, ואז ברגע שפורסם שזה פייק, כן. אני הדבר הראשון שאמרתי, הרגשתי, זה איזה מזל, שזה לא באמת מישהי אמרה למישהי את חזירה, נכון. זה לא באמת כאילו מישהי אמרה, כאילו שזה היה חלום. כן. למרות שמה שזה באמת, זה עוד זה יותר גרוע. זה עוד יותר גרוע, כן, שכאילו מישהו עשה תרמית לגיוס כספים, זה יותר גרוע מזה שילדה כן, עברה נגיד, חרם כזה. כן, להגיד חזירה. כן, נכון. יכול להיות שאני מקווה שנתעורר יום אחד, והכל היה תרמית לגיוס כספים? כל הדבר... הכל. או הכל בכלל תרמית, או הכל פייק. הפודקאסט הזה, לא, חוץ מהפודקאסט הזה, שזה באמת אמיתי. לא תרמית. לא תרמית. אבל הכל חלום. אני ממש תראי, מקווה. תראי, הייתה כותרת השבוע, דווקא משהו טוב, כאילו, כן. אנחנו רוצים לאחז בדברים טובים. פתאום הייתה כותרת, לואיס ופרננדו חולצו במבצע קומנדו. טוב, אני חשבתי, כן, אני חשבתי זה סרט, או סרט, או כאילו זה נשמע כמו איזה, או שיר חדש של, לא יודע מי, של רותם כהן כזה וזה. כן. או איזה באמת סרט כזה על לואיס ופרננדו, זה גם נשמע כזה, משהו לא מפה. זה כזה נשמע כמו פרק בספר הרפתקאות של לואיס ופרננדו. כן, שחולצו... האמת שזה אחלה סדרה, נכון, כמו חסמבה כזה, לואיס ופרננדו. זה כזה זר וזה, את אומרת מי אלה וזה, ובאמת משמח מאוד, כמובן, וזה, ואז עלו הסרטונים של איך חילצו אותם. איך זה קרה, מה זה זה קרה וכולי, ואז כשהם אמרו בקשר, ברגע שהם החזיקו בלואיס ופרננדו, מה זה החזיקו? הרימו אותם, משל היו אפיפייה נרדמת, שמו נעליים, הורידו אותם מהזה, והוא אומר לו, סנפלינג, הכל היה באמת מוסרת, הם אומרים להם, קר לכם במסוק, כבר אומרים להם, קר לכם, הם אומרים, קר לנו, אבל חם לנו בלב, כאילו כמו משפטים של סרטים. מקסים. ואז הם אמרו, החיילים אמרו בקשר, היהלומים בידינו, כי כאילו זה החטופים, מקסים. שאלה היא למה צריך את השם קוד יהלומים לחטופים? זאת אומרת, למה לא להגיד חטופים בידינו? כאילו, זה לא ש... זה הרי למה עושים שמות קוד בצהל, בקשר? למה? כדי שהאויב לא יבין. אבל זה... נראה לי שקודם כל נראה לי האויב כבר מבין הכל. אבל הקטע שכאילו... שלושה גפרורים, כן, חצאית אחת. כן, האויב יודע מה זה חצאית. אלא אם כן באמת שלך גפרורים וחצאית, ואז אתה צריך לעבוד עליך. אבל למה צריך יהלומים? הרי האויב, כשהוא שומע יהלומים בידינו, זה לא יבלבל אותו והוא יחשוב שחיילי צהל הגיעו לכרות יהלומים בעזה. כאילו, הוא יודע יהלומים אצל... כאילו, למה צריך את השמות קוד האלה? כי יש כל כך הרבה חטופים... כן. ש...
נכון. הם היהלומים. נכון. אין לנו, אנחנו... הם באמת יהלומים. הם השניים האלה, התמזל מזלם ביחד לכל גושי הברזל, לא יודעת ממה עושים יהלומים ואיך זה קורה, והנה, הצליחו להוציא שניים. נראה לי שיהלום זה החומר. כן, אבל צריך לגלות אותו, לא? בים? בנהר? בנהר? בחניונס? יש תמיד יהלומי דמים כזה, שאלה במקומות שהם לא פה, שהם קוראים מקומות, ואז הם נפצעים כדי לתפוס את היהלומים, ואז הם סרטים על זה. נשמע כמו סדרה מעניינת בנשנל ג'אוגרפיק שלא אצפה בה, ציידי המערות, ציידי העתיקות, זה דווקא אני אוהבת. אז כולנו מאוד מאוד אהבנו את המבצע הזה. מאוד, מדהים. ויחד עם זאת, כל הזמן אמרו לנו, לא יקרה יותר, חבר'ה. כן. זה, די. גם לפני זה אמרו לנו. כן. אנחנו לא בזה של הוצאת חטופים כמו בזה, כמו כן. באנטבה וכאלה, לא יהיה. למרות שישבו את זה לאנטבה. אז אחרי שזה היה, אמרו, כן, זה כמו אנטבה. כן, אז די, זה לא כמו אנטבה. די, זה לא... אבל למה? כי פה זה שניים, שם זה מאות. כן, נכון. בסדר, זה קצת הפוך. כן. לעומת זאת, הסרטון של סינואר פורסם השבוע. שגילו אותו, זאת אומרת, הולך, גם זה סרטון, ביום השלישי למלחמה, הולך במנהרה עם אשתו ושניים מילדיו, כן. או שלושה מילדיו, הולך במנהרה, הם ראשונים, הוא אחר כך, האם מחזיקה דובי. עכשיו, היה זה פורפליי כזה במהלך כל היום, יש לנו סרטון, יש כן, לנו סרטון. נכון. לא יודעים אם דובר צה"ל יאשר את הסרטון, אין נכון. לנו סרטון, אני הייתי צריכה לצאת באותו יום, ואז היה כתוב, ב-9 יפורסם הסרטון, ולא לא יצאתי, נשארתי, וגם לא יצאתי גם אחרי, סתם לא. אמרתי, יאללה, נראה את התשע את הסרטון, כן. ודניאל אגרי עומד שם, ואומר, כן. הסרטון בידינו, מצאנו סרטון, וזה, ואז הוא מקרין את הסרטון, כן. כנראה הייתה איזו תקלה או משהו, כן. אבל מה שקרה זה שהיה כמו בגרין סקרין, כן. הסרטון עלה על דניאל אגרי, 아. וראו את דניאל אגרי במנהרה. יש לי גם את הקטע וידאו, אני אשים אותו בקבוצת הוואטסאפ. בקבוצת וואטסאפ. וממש כאילו רואים את סינואר הולך, או מי שזה לא יהיה, ודניאל אגרי מבצבץ מהמנהרה. לא ראיתי את זה, כאילו עשו מין פוטו מונטאז' כזה לא, בכוונה. כן, טעות, כן, כן, כנראה. כן, כן, כי כן. כשראיתי את זה אמרתי, זה הסרטון? מה זה? מה זה, בסוף דניאל אגרי שם? מה זה? ואז אתה אומר כאילו, וואו, תשמעו, עזבו, אנחנו הצבא הכי חזק בעולם, אבל בדיגיטל ובסרטונים, יש מה ללמוד. נכון. כאילו, אם זה מה שאתם מראים לי, אחרי יום שלם שאתם משתכנעים, אם להקרין את הסרטון, אין להקרין את הסרטון. בסוף זה לא יצליח. בסוף אתם מראים, אז די. אבל ככה תמיד זה מצגת. איך אפשר לנצח עם דבר כזה? תמיד זה מצגת, שאת מתכוננת אליה כל היום, ושבע בערב, ואת כבר מוכנה, וכל הזה זה, ואת שמה פליי, ומשהו לא עובד. תמיד. הרי מצגת לא עובדת. בכל הופעה שהייתי של חברות הייטק הכי גדולות, רוצים להראות את המאזן של זה, תמיד בסוף יש מסך של ווינדוז, וכאילו... ואז אביתר, תנסה לעזור לי פה עם הזה שלא מצליח, תמיד זה ככה. תמיד, תמיד, במצגות של, איך קראו לו, הוא שמת מאייפון. קוק, קוק. לא, הקודם. הראשון. סטיב ג'ובס. גם שם בטוח היה כזה, נו, למה לא עולה העמק? תעשה לי זה, תעשה שזה לא. אבל באמת גילו אותו, והילדה החזיקה דובי, אגב. שמו לב, הילד החזיק טלפון. עכשיו בואו, כולם אומרים, מה, הוא התחתן, יש לו אישה, חשבנו שהוא רווק. בואו, אנחנו לא יודעים כלום, זה מדהים. אנחנו לא יודעים כלום. זה באמת מדהים. הוא רווק. כאילו, חשבתי, לפחות המידע הזה, אנחנו כאילו כן יודעים, אבל כאילו, זה ממש לא עניין אותנו. פתאום הוא נשוי, ויש לו ילדים, יש לו 9 ילדים, אולי הוא נשוי פעם שנייה. יכול שצריך כאילו, בין מחלקת המודיעין המעולה שלנו, למחלקת מודיעין של רכילויות קטנות. כן, נכון. לדעת, כאילו, מה קורה איתם? לא, זה הכי חשוב. והכי חשוב. הוא נשוי ויש ילדים וזה, היינו צריכים לדעת את זה. וכמה נשים, איך נראות אנשים. אבל על הדובי ידענו, כי אדווד אדון, את זוכרת בה, מהכתבה שלה, ראי, הנה זה הדובי, אז באמת זה הדובי של זה. אבל למה הכתבה היה נעליים, ופה הוא בקפקפי אדידס. באמת, ואיך זיהו אותו לפי האוזניים. נכון, נכון. שהם באמת אוזניים מפוארות. להרבה מאיתנו יש אוזניים. בסדר, אבל שיש לך את רב המרצחים, מזל שיש את זה, כי אחרת גם את זה לא היינו מזהים. כאילו... אני אשתמש בבדיחה שארז נתן לי, שכאילו... ארז קליימן. קליימן, ש... בטח בילדות קראו לו איכי סונר. איזה שטויות. איזה שטויות. שהיינו אוזניים, גם בגלל זה אולי הוא יודע איפה צהל נמצא, כי עם אוזניים כאלה, אז הוא בטח בורח כמו זה. זה, אבל זה במתחת, זה אין שם קליטה, זה לא... עכשיו יש קטע להפוך את זה לאוזני סינואר. את אוזני המן. יפה. ממש. לא שמעתי על זה. כן, ראיתי את זה בחדשות. מה? ממש כותרת כזאת, כמו כזה, מנחם הורוביץ הולך לבקר באוזני המן, אז אוזני סינואר, כזה היה כתוב, אוזני סינואר, אמרתי, וואו, איזה פאנץ'. נכון. איזה פאנץ'. לא, גם איזה קריאייטיב. ממש, כי... זה מה שאנחנו יודעים לעשות, לעשות אוכל מהרעים.
זה כאילו, זה איזה, להילחם ברעים חס ושלום, אין לנו מושג, מודיעין על הרעים אין לנו, אבל לעשות אחר כך אוכל מהרעים, זה... זה קשה לנו במצרים, כן, תביא אז... חסה, נעשה ברור. נעשה מצות, נעשה נאכל, זה חברה. יו, הלוואי ונגזור את האויבים שלנו, בוא כן. נאכל גזר. כן, נכון. כן, אנחנו יודעים את המשחקי מילים, זה אנחנו כן. יודעים בדבר הזה. אני כאילו כן. נמצאת הרבה, כאילו בטלגרם, חזרתי כן. לטלגרם, כי נהיה לי מקום בטלפון, אז הורדתי עוד פעם את הטלגרם. או, הסרת אותו מעצמך? כי נגמר לי המקום. אני זוכר את הסיפור שנגמר המקום נגמר בטלפון. נגמר המקום, כן. אז הסרתי את רוטר, את טלגרם, הסרתי הכל, והחזרתי את הטלגרם כן. באיזו סיטואציה. כן. עכשיו, הטלגרם מבשר לך מי מצטרף. נכון. כל הזמן, והוא כן. פותח גם איזה צ'אט איתו. אתה לא רוצה את הצ'אט עכשיו עם... כן. לא, אז יש לי גם כל מיני מתנות לבית, יש לי כן. כל מיני כאלה, עסקים למחירה, אוטו בצפון. יש לי גם הרבה שמתקשרים אליי ואני לא עונה, ואז אני שומרת אותם בתור משהו כדי לבדוק מי הם בוואטסאפ. אתה לא עושה את זה? אז את שומרת אותם בתור מה? אז היה לי מי זה, ואז היה לי מי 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 זה, ומי מי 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 מי, ואז התחלתי לעשות לפי לוקיישנים, במוסך, בספרייה, בזה. ואז את הולכת לקצת טרוקולר הזה? לא, אין לי טרוקולר. אני הולכת לוואטסאפ וכותבת בספרייה, שזה ככה שמרתי את הבן אדם. ואז את רואה את התמונה שלו. כן, או תמונה, או אם כתבתי איתו אי פעם, עם האיש הזה. מכובד מאוד, יפה. יפה, לא, וזה עיסוק מכובד. ואז מה את מגלה? לרוב כלום. זהו, כי לפעמים התמונה לא מסגירה את הבן אדם. נכון, אבל לפעמים כן, ואז זה עוזר. אז בקיצור, אז כתוב לי, מי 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 יצטרף לטלגרם, בספרייה יצטרף לטלגרם. עכשיו, בהתחלה, ידעת פעם שמי שמצטרף לטלגרם זה או בוגדים, או אנשים שרוצים סמים. נכון. עכשיו, מאז המלחמה הזה, כולם. זה אנשים שרצו את הסרטי זוועות, ולאט לאט כולם. נכון. עכשיו, אני לא מבינה אנשים שעכשיו מצטרפים לטלגרם. כן. כזה, כאילו, פתאום כתוב לי... כי הם פתאום שמעו על... על מה? על כאילו אבואלי, חדשות אבואלי, כל מיני דברים. אנחנו 4 חודשים לתוך זה. מה הביא אתכם עכשיו? נכון, הם צריכו נניח את החדשות הרגילות, המסורתיות וזה, ופתאום הם אומרים, רגע, אני רוצה לראות צד אחר של הדבר הזה. עכשיו, וואו, איזה לייט בלומר. נכון. מוזר לי שרפיח הפכה להיות לדבר, זאת אומרת, עכשיו אומרים, כל הסיפור זה רפיח. כן. כשבהתחלה היה כל הסיפור בית חולים שיפה. בול! תמיד אמרו, בית חולים שיפה, כל המפקדה של החמאס, ואיחי סנואר, כן. ובטח החטופים, וכולם נמצאים מתחת לבית חולים כן. שיפה, והיו סרטונים, והיה תלת מימן של כל כן. הסרטונים של שיפה. הגיעו לשיפה, זה לא היה כזה וזה, ואז אמרו חאן יונס. כן. זה המקום. נכון. שם גם החטופים, וגם איחי סנואר, וגם מנהרות. לפני זה היה עזה. עזה העיר, נכון. עזה סיטי, כן. נכון, עזה. ואחר כך חאן יונס, ואז הגיעו לחאן יונס, ובאמת היה שם, אבל לא הליבה, לא הדבר של זה, ואז אומרים, הכל זה יהיה רפיח. הכל רפיח. אז רגע, אז מה יהיה אחרי רפיח? זאת אומרת... יש עוד, יש ציר פילדלפי. הכל, אני מתה על הציר פילדלפי הזה. למה? זה שם טוב. ציר פילדלפי. והוא נמצא בין מצרים לעזה, כאילו... זה גם מנהרה? אני מדמיינת מנהרה. אני מדמיין גבול, אני מדמיין חומה, אני מדמיין... אני מדמיינת מנהרה כזאת. מנהרה גבוהה, לא יכולה לראות מנהרות יותר. כן. אבל אתה מתאר את זה כאילו כזה, התחילו ולא הצליחו, המשיכו, התחילו ולא הצליחו. אני אמרתי, וואו. כן. כמו סדרה, כן. שאתה סדרת מתח ואתה... שעוד פעם כמה כן. רע לתחייה. לא, שכאילו פתאום יש דמות אחרת שהיא זה, כן. ופתאום הם עוברים לוקיישן ואתה אומר, יו, נכון. אני זוכר שהייתי נכון, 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 בשיפה. נכון. מה חשבתי אז? ואז אמרתי, מה, מישהו תכנן את זה כמו סדרה? ישבו כל כוחות הביטחון נכון. ואמרו, נתחיל בשיפה, כן. נעבור לזה ונעבור נכון, לזה. נכון. כי אם יש פה תכנון... אז תכנון... אז שפו. נכון, תכנון מעניין. אז שפו, נכון. שמישהו מתכנן משהו במדינה הזאת. אי אפשר להוריד את העיניים מהדבר הזה, זאת אומרת, זה כל הזמן ערה חומק וצץ ב... אה, זה ערה חומק, או שמההתחלה הם ידעו שזה רפיח, ואמרו לאט לאט נגיע לרפיח. אה, אני לא יודע, זה או ככה או ככה, הרי בסדרה ערה חומק. או שהוא מתגלה כמישהו אחר כל הזמן. זאת אומרת, הרע הגדול מתגלה כרע קטן, ויש מעליו את האיש עסקים שמחזיק אותו. ואז ג'ק באואר הולך לרדוף אחרי האיש עסקים שמחזיק אותו, והוא נמצא בחאן יונס. כן, וזה תמיד בסוף החנון שלא חשדת. בדיוק. זה בסוף כאילו המשקפיים שיושב במלון. יוסוף חדד. לא, לא, בסדר. מה פתאום? אבל בעולם המשוגע שאנחנו חיים, כן, נכון. זה כאילו... אי אפשר לדעת. שוב, העולם המשוגע הזה, אני לא יודעת אם ראית, ניקי גולדשטיין. כן, התארס. התארס לחברו, אייל שלום. כן. איפה? על הבמה. של? הופעה של? של? תנחש. אושר כהן. לא. רותם כהן. לא. מאור כהן. זמרת.
אשתו? לא. לא קשור. זמרת מי? מירי מסיקה. אה, באמת? כן. נכון מתאים? למה בעצם? לא יודעת, הכל מסתדר לי שם, הכל כאילו... הכל כאילו, במסגרת כל הזמנים הקיצוניים שאנחנו חיים, כן. וכאילו ששני חברים טובים מתחתנים, כן. בהופעה של מירי מסיקה, כן. לא יודעת. מה זה עושה לך? זה כאילו... איפה זה מפעיל אותך? זה כאילו, איפה? או שזה הפנטזיה הגדולה, או שזה הסיוט הגדול, אני מדברת כאילו על... על כאילו, כצופה, אתה אומר, וואו, זה כאילו בעצם הפנטזיה הכי גדולה להתחתן עם החברה הכי טובה שלך, כן. בהופעה של מירי מסיקה. או שזה כאילו להתחתן עם החברה הכי טובה שלך, בהופעה של מירי מסיקה. כן, תלוי איך את הורזת את זה, איך את הורזת את הסיפור הזה. כאילו... כן. כמו שאתי ילדה עם חברות, אני אתחתן איתך, כן, גם אני אתחתן איתך, ואז כאילו, אני אתחתן איתך, כן, גם אני אתחתן איתך, בהופעה של מירי מסיקה. כן. אבל זה הזמנים קיצוניים, דורשים תגובות קיצוניות. נכון, נכון, ורכילויות קיצוניות. רכילויות קיצוניות, רימון נזרק על עסקיה של עדן בן זקן. אבל זה לא קשור לעדן בן זקן, איך זה יכול להיות דבר כזה? עד שקורה משהו וזה, לא יודעת שהיא גרה בבניין גם. אני עוד פעם תיארתי לעצמי, כשאת מתארת את עדן בן זקן ואת מקום מגוריה, יש לך אולי וילה בראש, יש לך חוץ, יש לך בריכה, עדן לא, היום כל השיר זה בניין, לא? באמת? אני חושב שהכל זה בניין. איזה מוזר זה. כולם בבניינים, זה לא... כן, זה אוקיי. זה לא מתקדם. אוקיי. ראית ארץ נהדרת? ראיתי רק את המערכון המדובר כדי זה, כי הוא עלה בטוויטר בכל מיני מקומות, אז ראיתי את זה. כן, אז יש איזה רעש גדול סביב בדלת, זה. כן. סביב המערכון הזה, כן, כאילו... כן, שבאים לבשר למשפחה דפיקה בדלת, שחיילים באים לדופקים בדלת, ואז כמובן אנחנו יודעים לאן זה הולך, אבל הם הגיעו לבית של חרדי, והוא נבהל כאילו רוצים לגייס אותו. כן. ואז הם טעו, והם צריכים להגיע למקום אחר בעצם. כן. כן. עכשיו... נהיה כאילו עניין, וגאלו כזה זה, ארץ כן. נהדרת, עושה פילוג, עושה זה, איזה כן. גועל נפש, איזה גועל נפש. עכשיו, לפני חודש, כן. כולם אמרו, ארץ נהדרת, איזה מדהימה, איך היא עושה לנו שירות טוב בעולם. נכון, הם מסבירים הם לנו בזה. הם פשוט מדהימים, נכון. איזה נכס יש לנו. נכון. ורעיונות עם יוצרי הסדרה, כן. והם אומרים, תמיד היינו כאלה, אנחנו פשוט סוף סוף גילינו את הדבר הזה, תודה לכם על מי שאתם, ואז נכון. כאילו זה, גועל נפש, אתם, אין לנו פה איך אתם עושים דבר כזה למדינה? ממש מועטים במדינה בזה. אבל אין פה שום יציבות, גם לא בתפיסה של תוכניות, גם לא בכאילו, האויב, זה החבר הכי טוב, לא, זה האויב הכי טוב. אני אתחתן איתו במירי מסיקה. כן, לא יאמן. הקטע עם הדפיקה בדלת, שזה באמת כאילו... מצמרר. זה הדבר... נכון. כאילו, מסוגה, לא צוחקים על זה. לא נוגעים בזה. לא נוגעים בזה. כמעט לא מדברים על זה. כאילו, לא מדברים על זה. עכשיו, אם כבר דיברתם על זה, סליחה, כן. אם כבר עשיתם את הדפיקה בדלת, כן. אני חשבתי, כי ראיתי תחילת המערכון, ואמרתי, אני יודעת לאן זה הולך. לאן זה הולך, חשב. וזה לא מלאן שהם לקחו את זה. כן. אני חשבתי שכאילו תהיה את הדפיקה בדלת, חרדי כן. יפתח. כן, ראיתי את זה, כן, עד כאן. כן. והמשכתי לענייני, ואז ראיתי שוב. אז חשבתי שכאילו חרדי יפתח, ואז יגידו לו, אנחנו מה זה מצטערים, ויגיד, לא, לא, ויגיד... ואז הם יגידו לו, כאילו, הורדנו לך בתקציבים. יפה דווקא, אז למה לא עושית את זה? גועל נפש, האדר לוי הזאת, אהבנו אותה בפרק הקודם, היא נתן לנו תקומה, עכשיו היא הורסת אותה. עכשיו היא עושה עם התקציבים. סליחה שזה מבטא מזרחי, זה פשוט הסלילו אותנו, שזה מה שמצחיק. לא, איך את עושה מבטא אשכנזי? סליחה שזה... בקיצור, חשבתי ששם זה הולך, אז מה היה פה? הוא אמר, אני כאילו, דפקו בדלת, והוא חשב שמגייסים אותו. הוא נברא שמגייסים אותו וכולי, ואז הם אומרים, לא, פשוט היינו בכתובת. כן, ואז יותר חמור, יותר כואב. כן. כי הלכו על אז איז, הלכו על קציני נפגעים שמודיעים על נפגעים וטעו בדלת. נכון. אם היו לוקחים את ה... למה הם לא מקשיבים לקולות מהעם, הארץ נהדרת הזה? עכשיו אני אומרת, אם כבר לקחתם ממש נושאים הארדקור, אז לכו כבר על הכל. כן. לא, את על מטחי יריות בלוויות שכאילו הם יורים כזה... יורים ופוגעים. ויורים, לא, וואו. אז מה? יורים כאילו כסף. אני על התקציבים, הלכתי על אותו ז'אנר. כאילו, התקציבים שבמקום האלה זה. אבל למה הם יורים? ואז איפה הכסף נופל? כאילו, לא, את בהלוואה של חרדים נגיד, אז הם יורים כזה צרורות של כסף. יפה. זה
חמוד אתה. איזה שטויות. לא ידעתי. אבל זה יותר מדי אחד לאחד כזה, לא? טוב, אהבת את הראשון. הייתי צריכה לסיים בראשון. תמיד שעושים מערכונים וזה, והביקורת הכי, כאילו, זה למערכונים, זה יותר מדי אחד לאחד. כן, זה קומה ראשונה, מה שנקרא. כן, קומה ראשונה. זה קומה ראשונה. עניין אותי, מה קורה בערוץ 13 דווקא? שמת לב שגם שם התחילו עם כוסות חד פעמיות? לא, דווקא לא לזה. שמתי לב שפשוט כולם עוזבים שם. זה שמתי לב, לא כוסות חד פעמיות. אולי הכניסו כוסות חד פעמיות, וגיל תמר יושעה. אמנון לוי... איזה סיפור על גיל תמרי. אז רגע, אמנון לוי פותר. כן. למה פותר? המבזקנים, כי הוא אמר, לא, הוא אמר, יאללה חבר'ה, תחזירו אותי לערב. הוא הרי... באמת, זה פורסם? הגלו אותו לצהריים. מלא זמן הוא בצהריים כבר. והוא אמר, תחזירו אותי לערב, מה קורה עם שש? רצה פתאום לחזור לערב? כן, אמרו לו, אדוני, אתה או שתישאר בצהריים, וכרגע אין שש בערב, אמר, אם זה, אז אני עוזב את המקום. אוקיי. ועזב את המקום. לאן עזב? גם לא אמרו לאן עזב. לא אמרו, מה זה לאן? הוא כרגע לא, הוא כרגע לא. וואו, לא קראתי את פרקי התחקיר. כן, כן, הוא גם הוא עשה חודשית, אני קראתי עד הסוף. ויש את המבזקנים, יש איזה מבזקן שעבר להיות זמר. איזה טל שנהב כזה או משהו כזה. מה אתה אומר? אורי קבל עזב למקום אחר. לאן עזב? לערוץ I24 או whatever. שהם התחילו לעשות עכשיו גם בעברית. כן, נכון, לגייס איזה ניב גלבוע. כי זה מה שחסר לנו עוד גלבוע, חדשות. גם כן לשם עזב. ומה קורה שם? כאילו, יציאה של האנשים, כאילו, מה הולך? כאילו, מי נשאר? תמרי שלום זוכרים כבר, אני כבר לא מזכיר. שלום שלום, שלום, כן. כן, עזבה. אז. זהו, זה כאילו גיל תמרי גם מושעה, כי הוא אמר שמה ש... הוא אמר, נתניהו רוצה את החטופים מתים. מתים, כן. בדיוק באותו ערב, נתניהו החזיר חטופים חיים. כן. יצא ככה. כן. זה היה בדיוק באותו יום. טיימינג פחות כן, טוב. לתמרי. לתמרי. כן, לחטופים זה לחטופים. טיימינג מעולה. כן, טוב שהם יחזרו. מה אנחנו, ספי ויניר? נכון, ספי ויניר. יש בר בתל אביב כן. שנקרא הפיקוק. מכיר. זה בר שיושבים בו כל האנשים ה... צ'יפס מעולה. צ'יפס מעולה, כן, אוכל נהדר. כן. ואלה מהבים הבאים לאכול אחרי. בדיוק, וזה אחרי. אנשים שהם קצת יותר מבוגרים, יכולים לשבת שם, כי בכל מקום בעיר אי אפשר. כי כן. כולם, כשאומרים ילדים, זה באמת ילדים. ממש. זה באמת 20. נכון. וגם מי ש-35 נראה ילד, לי 20. נכון. הם נראים ילדים. יש להם את הפרצופים האלה ילדים, של הילדים. נכון. ממש ילדים. כן, אתה כן. ממש לא יכול להיות כן, במחיצתם. כן, אני רואה את זה לגמרי שהם ילדים. אז יש שולחן בהתחלה, כן. בפיקוק, שאתה יודע, אף פעם אין שם שולחן, אם אני בא, אז תמיד צריך, איי, וזה, תעמדי פה, את עומדת כן, שם, את כן, כן. ויש שולחן בכניסה, ש... מחוץ לכניסה? לא. כי יש את השולחנות מהמחוץ. כן, במחוץ, כמובן. במחוץ, כן. אבל הוא בכניסה של כן, המחוץ, כן. שיושבים בהם אנשים קבועים, mm-hmm. הרבה אנשים קבועים. כן, נכון. ותמיד היה יושב שם אלדד יניב. נכון. לא שראיתי אותו שם, שמעתי סיפורים עליו יושב בפיקוק. כן, יושב כן. בחור נחמד, היה יושב שם, היינו כן. מדברים מדי פעם, הייתי בעברות, הכל כן. טוב. שם יושב אלדד יניב. אוקיי, הרבה. זה השולחן שלו. לא. אוקיי. אבל יש שם שולחן של קבועים, והוא היה בשולחן הזה. אני לא יודעת מה המדיניות של השולחן. בוא, אני לא... אוקיי, את לא מערכת, את הדר לוי. ספי ויניר עכשיו, מודין של רכילויות. בקיצור, אני הרבה זמן לא הייתי בפיקוק, והייתי השבוע... יפה. באתי עם לימודת של חברה, והגעתי לזה, והיה את השולחן הזה ש... של אלדד יניב. של אלדד יניב. כן. אבל אלדד יניב לא יושב שם. אוקיי. מי יושב שם? טוב, הוא לא חייב לשבת. גיל תמרי. גיל תמרי. אני סגלתי להיות, מה? איך? זה כנראה השולחן רגע, של ה... רגע, זה היה אחריה? כן. אז איך לא פנית אליו וביקשת תגובה? מה, אני גיא אוכמן? בוא תגיד לי זה, מה אתה אומר? מה את זה תגובה? מה? חבל שאת לא ספי ויניר. ספי אם ויניר. אם אני ספי ויניר, ישר היית הולכת ו... לא, כי אתה רואה, אין פה מה, עשיתי לו שלום וזה, אבל כאילו כן. קלטתי שהוא יושב בכיסא שם. וואו. ואמרתי, אולי זה הכיסא של ה... של האלה של... של הבן לבן. נכון. של ה... לא, לא רוצה להגיד מושעים, אבל כאילו... לא, אלה ש... ש... או המתפקחים, או אלה שעוברים, או אלה שנודו, או אלה שהושעו. תראה, כל מי שיוצא לבר באמצע השבוע בתל אביב, זה כאילו, כנראה שקרה משהו. קרה משהו. אפרופו מתפקחים, אני חייב לספר לך, זאת אומרת, כולם דיברו על חני נחמיאס, לכאורה שהתפקחה. אוקיי? כאילו, היא התראינה גם ברדיו, ואחר כך גם בטלוויזיה, על הכתבה, וכאילו היא סיפרה שבעצם היא לא מאמינה יותר בדו-קיום, שהיא לא מאמינה יותר... התפקחה. כן, עברה. ושעסקה לא טובה, היא אמרה. והיא אמרה זה, אז כולם הבינו שהיא התפקחה ועברה מהשמאל לימין, כן. או משהו כזה. כן. בסוף אמרה שלא, לא משנה, אני בכלל לא התעניינתי בחני נחמיאס. כן, גם... אני התעניינתי ביהודה אליאס. כן.
מה קורה שם? ובזוגיות שלהם שם. מה קורה שם? אני רוצה להשמיע לך קטע. מה קורה שם? מתוך הכתבה. כמובן, כתבה זהב. כמה כיף, נכון, לא יודעת אפילו מה לקחת מתוך הכתבה הזאת. זה זהב. אבל כמה כיף להיות יחד עם יהודה אליאס באותו בית. שימי לב, זה תענוג. זה תענוג. זה פשוט זהב. כן. קפלן, ואני אומר לעצמי, טוב שיש לי חנייה. היא צוחקת. יאללה, בוא. איפה אתה רוצה לשבת? אני פה. איפה אתה רוצה לשבת? אני פה. לא, כי זה הזווית שלי. זה כמו הבדיחה, את מכירה את הבדיחה שעשו מחקר מאוד גדול, ואמרו, כל מי שאשתו שולטת בו יעמוד בצד ימין. אחד עמד בצד שמאל. יהודה, אתה עדיין עם תו חנייה של נתניה? איך זה עובד? מתי אתה מאחד כתובות? אף פעם לא היה לי זה, אבל פשוט הייתי מחנה את האוטו ושם פתק יהודה אליאס, אז לא הייתי כתובות. מצאת חני. יא. מה? מקסים. כיף לך אני לחזור הביתה כשאתה פה. וואו. מה זה כיף? וואו. זה הגדרה של כיף. חני, יא. נכון. אתה מכיר את הבלי סודות. בוודאי. חני. יא. נכון. חני. נכון. יא. חניה. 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 כן. זה לא חניה? מצאת חנה? יא. יא. אתה המורה ללשון. כן, חניה. כן. אומרים חניה? אני חושב שכן. אומייגאד. אבל זה מה שחשוב. לא. מה שחשוב זה החיים עם יהודה אליאס. מה שחשוב זה צרוע הבדיחות הבלתי נגמרות האלה. איזה יופי, איזה תענוג. גם יש לה את יש לה את הצחוק שלי. כן. יש לה צחוק מיוחד, זה לא צחוק, זה זה כאילו, זה לא צחוק מתפקע, זה צחוק ש זה צחוק צוחק, אבל זה צחוק ש זה כאילו, אני אמורה לצחוק, זה מצחיק אותי, אני רוצה לצחוק. אבל אני קצת רגילה לצחוק. כן. זה בדיחה ששמעתי כבר, שהוא מסתכל מקפלן, היא אומרת לעצמה, חני, יא, היא אומרת לעצמה, כשהוא מסתכל בקפלן ואומר, אני מסתכל על קפלן ושמח שיש לי חנייה. אז היא שמעה את זה כבר, זאת לא פעם ראשונה. כן, אבל היא עדיין נהנית מזה. מאוד. היא נהנית מזה. כן, נכון. היא עדיין צוחקת. איזו בדיחה הכי צחיקה אותך? שלי? לא, של יהודה. שלו, של אצלי, מה צחיק אותי? כן. עם הזה שהוא, שכל הגברים, זה... אני הרשים אותי שבנתניה הוא לא היה צריך לחנות בכסף בכלל. הוא היה שם פתק. יהודה אליאס. יהודה אליאס, והיו נות... לא ידעתי שהשם, יש שמות שפותחים דלתות, השם שלו מפנה חניות. מעולה, אני פתאום חושבת שאולי גם צריך לשים פתקים על אנשים, כי לא תמיד, כאילו, אני... לא הייתי מזהה את יהודה אליאס. הייתי אולי מתבלבלת אם זה יורם, איך, אריה, אריה אליאס, זה מבלבל, אבל אם זה יהודה אליאס, אתה יודע. כן, מזהה אותו. אבל כל אחד יכול לשים פתק, אני אשים לי נטייב, אז מה? ותרמיות כאלה. לשים פתק על אוטו, אני אשים עידן רייכל. נכון. בנייה ברבי. את צריכה שזה יעבוד לפי המקום. נסרין קאדרי, תגיד לי מה לפי המקום. כנראה שבנתניה הוא שם דבר. לפי נתניה. אז נניח את חונה ברחוב, או את לא יודע זה, זה יעל גולן יותר הולך. נכון, לשים דף כזה. לזהות המקומות לפי... אבל מדהים אותי בכתבה של חני נחמיאס, הייתה כתבה כאילו על בלוז לחופש הגדול, המחזמר וזה, וזה כתבה של ממש איזה 10 דקות. 15. 15. ראיתי את כולה פעם. מלווים אותה בחזרות, על הבמה, בהצגה, באיפור. עם השחקנים, עם כותבי הסרט. עם כותבי הסרט. עם דורון נשר מזה... ורנן שור. ורנן שור. לא רונן. רנן. רנן. נכון. זה כמו שאני עושה עכשיו, אני עושה טיפול של דיקור וטווינה. אז הם לא קוראים לזה טווינה, הם קוראים לזה טווינה. איזה שטויות. כן. אף פעם לא ידעתי מה זה. גם מה אני זה? לא יודע מה זה, היום מה אני זה? עושה פעם ראשונה. מה זה? טווינה, לא, אין לי מושג, זה משהו עם נגיעות. איך אתה אומר, אני יש לי לוז, אני אכניס דברים ללוז, גם אם הם רפואה משלימה, זה מדהים. אתה יודע, אני תמיד, אני בכללית, אז כאילו אני באה לקבוע זה תור. זה עם מכבי, נו, מכבי משלים, נו. אז אני באה לקבוע תור לרופא אף אוזן גרון, כן. ואז המערכת כותבת, עד שהתור מתעדכן, כן. האם תרצה בינתיים תור ברפואה משלימה? אני כותבת, זה ישר לא. כי זה ישר מרגיש לי כמו מזימה, למרות שזה נחמד, זה שיאצו, לא טווינה. כן. רגע, ומה רצית להגיד על זה? אז על הכתבה ענקית, 15 דקות. זה מלווים אותה, ובבית, ובזה. נכון. וכאילו, היא אומרת, יואו, עושים עליי כתבה, נכון. עושים זה, ועל כן. יהודה וזה, ו- כן. ובסוף זה חני נחמיאס נגד החטופים. נכון, נכון. זה, בגלל זה אני שונאת נכון. כתבות, כאילו. כי כאילו, זה מה שמצאו שם. כן. זאת אומרת, כל השאר היה שאר. היה שאר, למרות שאחרי שראית את כל הכתבה, היא אמרה את זה לאורך כל הכתבה בכל מיני ורסיות. שמה? שהיא התפקחה, ושהיא ימין, ושהיא... זה לא כאילו הייתה איזו יציאה שבסוף על זה תלו את הכתבה. אז כל אחד ראה בכתבה הזאת משהו אחר. בסדר, גמור וגמור. כן, בבקשה. הייתי אצל השיננית. כן. אתה הולך שיננית? אני הולך שיננית, פעם בחצי שנה. אה, כן.
יפה. בבקשה. נכון שיננית היא כל הזמן נותנת הרגשה לא טובה? כן, היא מאירה הערות, היא מסבירה מה צריך לעשות ולא עשית, כן. היא מתחקרת את מה שהיא המליצה לך בפעם שעברה, ואומרת לך, כנראה שלא היא שמת את הזה שלך, תמיד זה הרגשה לא טובה, גם כואב, כאילו, כן. כי... וגם תמיד את לא בסדר, יש כן. מלא אבנית, כן. את לא מצחצחת, את לא כן. מצחצחת נכון. לא, גם הדברים שנחשבים טובים, אומרת לי, אתה שותה תה? כאילו, חשבתי שתה זה טוב. זה. כאילו, מה את רוצה? אני לא אשתה תה עכשיו. כאילו, שתה אני לא אשתה. אז גם זה לא. גם זה לא. לא. ואני היום עשיתי מהלך לפני השיננית. באתי חזקה. כן. אני נכנסתי לחדר, אמרה לי, היי, ואני לא באתי מלא זמן, איזה שנה. כן. אמרתי לה, תקשיבי, המצב שלי גרוע. הכנת אותה. אני לא מצחצחת טוב. כן. השיניים שלי על הפנים, אל תגידי לי מילה על זה. אני יודעת את זה. וככה התחלנו את הטיפול. יפה. והיא לא אמרה מילה. להוריד לציפיות. אני יודעת, הכל טוב. כן, אני יודעת. אני אשמה. אני אשמה. אני לוקחת את זה על עצמי. זה יש אבנית, זה דלקת, אם אני לא אטפל, זה השיניים ינשרו, הכל טוב. והיא לא אמרה מילה. ופתאום אמרתי, וואו, זה פשוט כאילו... עשיתי מהלך נכון. מתוחכם, מתוחכם. תראי, אין אף בעל מקצוע, זאת אומרת, אף מתחום הרפואה, שבא בטענות חוץ מהשיננית. זאת אומרת, רופאים אחרים לא באים אלייך, את בא לניתוח, הם לא כועסים עלייך שכאילו לא עשית דברים כמו צריך. כן? אתה מאשן, אם אתה זה, אומרים לך, אתה זה, אולי תרזה קצת, גיניקולוגים, נו, מה עם עוד אחד, אם אתה מתגבש. חשופים. ממש, ממש. מה הם נכנסים לך? ממש נכנסים, ממש לגמרי. אבל הם היחידים שזאת העבודה שלהם להיכנס לך לזה. גם לא, תיקח כרטיס מגנטי או לא, ותתקדם. נכון. גם טיפת חלב נניח, תמיד טיפת חלב נותנת הערות. מה, ראש שלו לא גדל. לא, אצלנו ראש קטן מדי תמיד. תמיד יש איזה. או שהיא עושה לו מבחן עם הפעמון. אבל אני אומרת, מלא, למדת 7 שנים רפואה, עוד 3 שנים התמחות, יאללה, קח את הקרדיט להתנסה. נכון. שיננית, לא על משהו, עשית קורס של 10 דקות. ויצאת מתחום האסיסטנטית לרופא שיניים. את כבר השיננית, יש לך חדר בפני עצמך. כאילו זה קל שבוי, אני לא יכולה לענות לך. מי יותר למעלה, שיננית או אסיסטנטית לרופא שיניים? אני רוצה רגע לפתוח את זה. בבקשה. הסייעת לרופא שיניים. נו. מה זה? זה לא עבודה. היא שמה לך את ה... זה הסקשן. פלסטיק. זה רק את הסקשן, ותמיד זה לא במקום. וגם אתה שמה את הפלסטיק ויוצאת החוצה. בצילומים. בטח. טיק. אז התחלתי את הפלסטיק במקום הזה, שזה יכאב הכי הרבה. אז יש כמה פעולות שהיא עושה, אני לא אומרת. אבל זה הרבה מתחת לשיננית בעיניי. באמת? היא מביאה דברים מה... אבל היא כבר אצל הרופא. היא כבר בחדרו של הרופא. ועדיין, הדרך של הרופא שיניים והסייעות והשינניות לנסות לנהל איתי דיאלוג, הבן אדם ששוכב עם פה פעור, תעזבו אותי, אז איך אתה תעזב, נכון, בוא נניח לזה, אבל מצד שני, תחשבי שרופא שיניים או האנשים האלה, הם כאילו... הם בודדים? כולם אצלם מטופלים, אבל יש בהם דברים בשיניים. אין דיאלוג. אין דיאלוג, אז הוא לא ישאל שאלות. אז הוא שואל שאלות, תשובות הוא לא מקבל. וחשבתי גם על עוד דבר, כי היא כל הזמן אמרה לי, כי שיננית זה כאילו כואב, והיא כל הזמן אמרה לי, יואו, את נהדרת, היא ממש החמיאה לי, את נהדרת, איך את סופגת את הכאב, איך את סופגת את הכאב. וחשבתי על זה שכאילו, הדרך שבה אתה, בשיננית זה הדרך שבה אתה חי. כאילו, אני לא יודעת אם זה מחמאה או לא, היא כל הזמן החמיאה לי, יואו, כל הכבוד, את לא צריכה שום, את רוצה משחה מהלחשת? אמרתי, לא, לא, הכל בסדר. יואו, איך את מתמודדת עם, את ממש מכילה את הכאב, ולאט לאט אמרתי, אדר, את כנראה, את כנראה, לא יודעת איך לקרוא למילה הזאת, להכיל כאב, מזוכיסטית? יש לך את האפשרות לסבול ללא ערך. אני ממש בן אדם סובל, אני מצליחה לקחת סבל. את גם מדברת על עצמך כאדם סובל. אבל אף פעם לא כמחמאה. ואני לוקחת את השינית הזאת. הנה, פה זה פתאום הפך, נכון? אני בן אדם... סובל, את יודעת לסבול. אני יודעת לסבול. ששואלים אותך מה המעלות שלך, שרוצים לקבל אותך לעבודה חדשה. אני סובלת מקצועית. אני סובלת בשקט. הנה, אחת שיודעת לסבול, תראו מה זה. אני אחת שיודעת לסבול. כל הכבוד הזאת. יש לי סף גר, כאב. כל אלה שלא יודעים לסבול. תראה, היא יודעת לסבול זאת. זה כמו יודעת ליהנות, זה כאילו, אלה, היא יודעת ליהנות. ראית תמונות של יאיר נתניהו בתמונות שלו במיאמי? כן. עם התחתונים הזה? כן. בוקסר כזה, זה? כן. ומיאמי ויוצא החוצה עם הקוס... למה יש לו פרצוף כזה? לא מרוצה? השמש. נכון, אתה בחדר במלון, כן. ואתה סוגר את הזה, נכון. ואתה לא יודע כמה כמויות טוב, שמש. אומנם זה מול, מול הים. זהו, אתה לא יודע כמה שמש, רק בבוקר אתה מגלה, אתה... אי, וואי, בן אדם. עכשיו... אבל יצא שכאילו, אנחנו הרי די סובלים פה בארץ. מהשמש גם. לא, כן, לא כן. רק מהשמש, מדברים אחרים בזה. מדברים אחרים. ואז הוא במיאמי, את אומרת, לפחות שיחייך, לפחות שזה, אבל זה גם...
השמש מכה בו, וגם הפרצוף שלו חמוץ. סובל. חשבתי לפחות שהוא נהנה. לא, לא, כבן אדם שיודע לסבול, אני רוצה להגיד לך... ויודעת לסבול ואוהבת לסבול. אוהבת, מקבלת את הסבל. ולראות אותו, זה בסדר, אין תחרות. כן. זה בסדר, הוא גם מגיע לו, והוא סובל מהשמש. נכון. והוא מזדהה. ומצמצם את עיניו, כן. בדרכו עם ה... אבל מדהים שהדימוי הזה, להסתנבר משמש של מלון בבוקר, כמה הוא רחוק מהחיים שלנו כרגע. מאוד. כמה אין לנו לא שמש, לא מלון. לא להסתנבר. לא בוגר ולא לילה. נכון, לא. כמה אנחנו לא בלופ הזה. נכון. התמונה הכי מוזרה הייתה של עוד מישהו איתו, עם משקפי תלת מימד. לא ראיתי את זה. יש שלוש תמונות. אחת שלו רק יוצא מהמלון ונכנס למשפט. למה בכלל מישהו צילם את זה? למה זה מעניין מישהו? העיתון של הדיילי. הדיילי משהו? הדיילי מירור? מה זה דיילי מירור הזה? כן, למה הם מתעניינים בנו כל כך? למה זה בכותר, בשער? כל העיתונים בעולם כל הזמן מתעניינים רק בנו. לא נראה לי. פרסום של הוושינגטון. אולי יום אחד, ואז למחרת בוונצואלה, יום אחר כך בפלמת מיורקה. אבל עכשיו כל העיתונים על הראש שלנו. פרסומים בוושינגטון פוסט על ביבי, פרסומים של זה על זה. כולם איתנו על הראש שלנו. למה הוא שם? אז למה הוא לא פה? הוא הרי בא לפה. כן, בא לקצת. בזמנו, לקצת, אבל בקצת שהוא היה, הוא כבר גם הצטלם באיחוד הצלה. נכון, הוא מתנדב שם. כן, הוא מתנדב שם להצטלם באיחוד הצלה. ואז חזר למיאמי אחרי כמה זמן. למה? כי למה? יש המון המון דברים להגיד. אבל בכל זאת, בכל זאת אני לא... איך זה מתקבל, כאילו? איך זה עובר? אז זה מתקבל שהוא שם ואנחנו פה, כרגע. זמנים קיצוניים, כן, נכון, דורשים מלאות קיצוניים. היה עוד מישהו איתו עם משקפי תלת ממד כזה, כי הוא יושב במרפסת לידו, יאיר עומד, והוא במרפסת לידו עם משקפי תלת ממד. אוקיי. וזה מוזר כזה, כי כאילו השני רואה מציאות אחרת, וגם הוא חי במציאות אחרת. כן. אולי הוא רואה את ישראל, אולי זה המשקפיים של ישראל, שהוא לפעמים רוצה להרגיש בארץ, הוא שם משקפי כזה VR של ישראל. כן, אבל... איך אני שונאת VR? אני לא יודע, לא נכנסתי לזה. לא נכנסתי לזה מעולם. כשהיינו ברומא, אז יש כזה, נרשמתי לסיור מנהרות, תראה איך הכל... כן, הכל זה. הנה, גם מירי רגב העלתה סרטון שלה ממנהרה, בסרילנקה. כאילו מתפארת במנהרה. מה את לא מבינה שזה לא מילה שעושה לנו טוב כרגע? היא אומרת, אני עכשיו במנהרה, מתחת מעלי המים, כאילו, כן, זה מילים שאנחנו רגישים אליהם כרגע. כן. כן. אז היינו בסיור מנהרות, ונכנסו, וזה היה מנהרה, מה זה דרדלה? כאילו, סתם, כמו לרדת לקומת מרתף. כן. לא מנהרה... כן. ואז היה שם תחנה עם משקפי VR. כן. שכאילו אתה שם את ה-VR ואז אתה מרגיש במנהרה. אז למה ירדנו את הארבע מדרגות האלה? הייתי מוצאת למעלה. תשימי VR בקומה אחת. סיוט שלי VR, מי רוצה לראות את זה? אור רצה לראות את זה. שילמנו 4 יורו. ילדים אוהבים את זה. וואו, ושם זה, הנה אני פה ברומא, קולוסאו, זה בא לי מפה, זה סיוט שלי, שזה בא לי מפה, וזה בא לי משם. כן. אני רוצה VR של כלום. כן, נכון. של כלום. נכון. VR עם מציאות מדומה, דו-מימד, שלא יש שם כלום. כלום, אפילו לא תלת. זה יהיה מעולה. סתם. חד מימד. שומר מסך של ווינדוס. מהפעם, של אלה מפעם, נכון. שיש כזה טוט, טעות, זהו, כזה. טוב, אליאור לוי, אותו דובר מהולל ומקסים. אילון לוי. אילון לוי. כן. הוא הולך לרוקדים כוכבים. שמעתי, די, אין לי כוח. אין לי כוח. כן. בסדר, תשמע, אין לנו תוכניות אירוח, אין לנו זה, זה התוכנית אירוח שלנו, הוא הולך לשם. הערבוב הזה של יום אחד אתה הדובר של הדבר הכי חשוב של ישראל בזמן מלחמה וזה, ויום אחר כך אתה תופיע כרקדן ברוקדים כוכבים, ברוקדים עם כוכבים קוראים לזה, לא? כן. רגע, אז הוא הכוכב ברוקדים עם כוכבים? כן. כאילו, כן, אוקיי. אבל היו כבר מקרים, פרופסור גרוטו היה בזמר במסכה, נכון. אנשים כאילו התבזו. הם אוהבים שם לקחת אנשים מהכותרות. מהדברים החשובים לזה, לריקוד. אלא אם כן, הוא ממש רקדן. מהבית. כן. ואז הוא בא כדי להראות את הריקוד שלו. אהה. יש כאלה שפתאום התגלו כרקדנים מעוללים. חפשוש. בטח. כן. היא ידעה למה היא באה. כן. למה אני אומרת את כל זה? לא ידענו עליה שהיא רקדנית. כי בסוף הטיפול עם השיננית היום, שהיא עשתה ואת נהדרת, ואיך את סופגת כאב, ואני מתה עלייך, ואני יודעת למה את לא באת כל השנה האחרונה, ואני יודעת למה את לא זה, וכל הכבוד, וזה סיימנו, היא אמרה, ובגלל רוקדים עם כוכבים, איך היית מעולה שם? זה העסיק אותך כל השנה. אז הנה, היא חשבה שאני ברוקדים, שאני עדי חפשוש. יפה. זה אוקיי. יפה, יפה. בקיצור, אז אולי בגלל זה הוא הולך להראות את יכולות הריקוד שלו, אחרת אין לי בעיה. או להתפרנס, כי אנחנו באמת במצב, תשמע, על הפנים של גם פרנסה וגם...
וגם כאילו צפי פרנסה. אני כל הפרנסה שלי מושתתת כרגע על חודש מרץ, עד עכשיו היה בעיה. אנחנו, מרץ יש לך את האנשים, האישה והפורים וזה. את בנשים, לא? אני בנשים. בסיפור הזה של אנשים. ואם עכשיו חיזבאללה החליט לתקוף עכשיו דווקא במרץ הזה, לא שהוא לא תוקף עד עכשיו, הייתי לתקוף מעל רף הלחימה, הלוחמה, הלחימות, די, נהרסה לי הפרנסה לכל השנה. די. כן? די. אוי. מה נעשה? איזה כיף. שיקרה יאללה, למה לא בא לי לעבוד? סתם כיף. ניתן פודבק? בטח, והרבה אנשים רצו, תכף נשמיע גם את ה... נחתוך להודעות קוליות. בבקשה. אז איתמר, זה הזמן שלך לשים את האות. נחתוך להודעות קוליות, כן. הנה הודעה קולית שהתקבלה אצלנו. קודם כל, צריך להמשיך את החידון של נועה, שהתחלנו שבוע שעבר. אז בואי נמשיך את החידון. נתחיל עם זה. נועה עשתה לנו חידון, האם אנחנו זקנים. כן, נכון. ו... והיא נותנת שמות של מפורסם. היא מופיעה על במות, עיריות מזמינות אותה. זה הסוף של ההודעה הקודמת. בברכת הסולטן. ההורים שלה ושל נועה קירל, חברים, יש לי המון מידע במוח שלי. על אנבי. אנבי, דיברנו. למה אני צריכה כל כך הרבה מידע על אנבי במוח שלי, אבל יש לי אותו. אוקיי. די, אני עצבנית, אני ממשיכה. וזה רמז לבחורה הבאה. אסתר אוואקה. אסתר אוואקה? אסתר אוואקה? לא, אני לא מכירה. אולי זמרת רפ ממוצא... לא, זאת אסתר רדה. לא, אבל אולי וואקה היא זמרת ממוצא אתיופי. עוד אחת? טוב. איזה גזעני, עוד אחת. היא טיק טוקרית. מה? אושייה לגמרי. כן. היא הייתה אמורה להיות בשמינייה. נכון. טיק טוק. באמת? חמיצר. חיים. יותר מ-200,000 עוקבים בטיק טוק. נכון. היא מדועה, והיא צחוק שלה, יש לה צחוק כזה. נכון. באמת? אני לא מכיר אותך. חיים. היא עלוב עשיתי, אבל זה הצחוק שלה. נכון. היא נותנת כאלה אפיזודות מחייה כנציגת שירות, היא אתיופית, היא לסבית. היא בחורה מהממת, האמת, שהיא נורא מצחיקה אותי באופן אישי. כן, בא לי להכיר אותה, בטח. נכון. אני ממשיכה. יאללה. דילן דרור. דילן דרור. וואו, די. דילן דרור. אני כאילו, אני נראה לי, אני מכירה, הוא נראה לי, אוקיי, אוקיי, שנייה, רגע, שנייה, אני מרגישה במרדף שלה. את כבר צריכה להגיד את התשובה. המרדף שלה, ילד קטן בערוץ ילדים. טוב, דילן דרור, מעל 750,000 עוקבים בטיק טוק, יוטיובר, בחור בן 16, זמר שחקן, מנחה. אגב, כל האלה שאני אומרת, כתוב עליהם על כולם, זמר שחקן, רקדן, מנחה, יוטיובר, הכל. נכון, תמיד הכל. אז דילן דרור לגמרי סופר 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 מפורסם. בן 17? כן, קטן. תפקידים ראשיים, סדרות. מה? אוקיי. לגמרי, יש אותו. יואו. כן. טוב, הבא בתור. כן. דניאל ליטמן. שחקן. דניאל ליטמן. שחקן. הוא כבר מבוגר. שחקן. שחקן, שיחק איתי בחולמים ומאז הצליח. זו סדרה שלא הצליחה כמובן. וואו. סדרת ילדים. כן. והוא המשיך והצליח בסדרות שהצליחו. טוב, דניאל ליטמן, אז קודם כל אני הוספתי אותו כי הוא מזקני השבט, הוא בחור לא צעיר, הוא לא בן 16, הוא לדעתי מעל גיל 30, הוא חתיך אורס, וזה ידיו, לא בשביל משהו. זה שם של חתיך. נכון. הוא פעית, ואם אתה שומע את זה, אז אלן. הוא שחקן, הוא דוגמן, הוא פסטיגלים, הוא מוכר בטירוף, הוא בעלת החלומות, הוא כזה מלא סדרות, מלא... ממש מפורסם. לא כל בית בישראל, לא כל בית בישראל יודע מי הוא. הנה, אנחנו ידענו. שווה להכיר, בטח אתם הכרתם וככה נתתם לי פה את כל הוויקיפדיה שלו, כל הכבוד. נכון. אני ממשיכה למיאל ליאם. ליאל ליאם? מיאל ליאם. לדעתי זה, הילדים של אייל גולן בגן. נכון. נכון. זה הקעקוע של אייל גולן, מיאל ליאם. זה שהוא קעקע. טוב, מיאל ליאם. לא, אין מיאל ליאם. שמות של הילדים של אייל גולן. יפה. מיאל וליאם. בעיניי זה אותו שם, אין אותו. זה היה בשיח. אם נפלתם בסה ואם... יש עוד איזה שניים לדעתי. אולי הם יהיו נכונים. אתה רוצה שבוע הבא? לא. יום אחד, כי בטוח יש מישהי או מישהו מאלי עם. כן. עוד אחד. בעולם, אני ממשיכה. כן. עומר חזן. עומר חזן, קל. מה, כדורגל? לא, שחקן. סקרת? שחקן, שחקן, שחקן נאה מאוד. עומר חזן. גם כדורגל קצת? סקרת? לא. אוקיי, אז עומר חזן כמובן, הבן של אורן חזן. מה? סתם, לא. די, נו. הוא שחקן, הוא דוגמן, בעלת החלומות, שחקן אחר. עוד פעם, בעלת החלומות, אני חוזר כחוט השני פה. כן. הוא עשה המון פסטיגלים. מה? כן, כן, יש לי אותו בראש. שבאמניקים,
לגמרי. שבאבניקים. מוכר. שבאבניקים. שבאב... לא. יש אותו. טוב, אני ממשיכה. נו. סקרת. אם נשארתם עד פה, אני מאוד גאה. לא, את רואה, באמת. עידו טאקו. מי? אין דבר כזה, די. עידו טאקו. אין, די. עידו טאקו? עידו טאקו, אני מכירה מושיק טאקו של הגבות. עידו טאקו? עידו טאקו. לא יודע. טוב, עידו טאקו, כוכב, שחקן ראשי בלא מעט סדרות. קודם כל הוא בקיבוצניקים היה, בסקאי, ריקוד האש, ועכשיו הוא משחק בסדרה מתוקים, שיצר בין היתר אסי עזר. אגב, אם שמעתם, אומרים שזה מעולה. באמת? מעניין לשמוע מה אתם חושבים. לא, עוד לא ראיתי. והתקרית של אסי ורותם, שבה הם היו קצת פחות מתוקים, אבל מעניין אותי מה חשבתם על הסדרה. עוד לא ראיתי, אני ראיתי. ואחרון חביב ברשימה, אור אופק. אור, אופק. אין דבר כזה. למה לא? אוי, אני כבר קולט את הראש שלה. שמה? זה הבן שלי במזרעה, זה נועה זאת, היי, עולים עלייך, יאללה, יאללה, תשני דיסקט, יאללה, יאללה, לנו עלייך, עלינו. אור, אופק. כן. המצאה שלי, אור. זה הבן של הדר. נכון, נכון, אלינה אליי. זה הבן של דור. תעשי עוד פעם. שילבתי את שני השמות ויצרתי כוכב. כן. נכון, יאללה, בסדר, יאללה. תעשי, תעשי עוד פעם, תעשי עוד פעם. אבל קצר פעם. כן, הבן של הדר הוא זמר. נכון. בתופף. שיר, ואני לא חדר לא מדברת ולא פותחת את זה בו. כן, כן. נשמיע, נשמיע בסוף הפודקאסט, נצרף את השיר. יפה. בסדר. אם הוא מסכים. כן, כן, כן. ואופק אופק היה בסופר, שניהם בסופר פעם פעם, כן, נכון. אוקיי, לא, היה גם בעזה, אבל גם בסופר. טוב, חברים, היה לי מאוד. תודה רבה, תודה רבה, זה באמת מקסים. אופק היה בעזה, אבל היה את הילד עיניו כנראה, שאמר, אבא, אני בסופר, איזה בשר וחלב לקנות, שזה משפט מטורף. אז זה עיניו, זה לא אופק. זה עיניו, כן. אוקיי. נשמע פודבק נוסף, אפשר להמשיך את המשחק הזה עוד פעם. אתם מוזמנים להמציא גם משחקים ולהכניס לנו תוכן. נכון, בוא נשמע פודבק את זה. היי, דר ודרור, לפני שאני מתחיל את הפודבק, רציתי להגיד שממש נהניתי בו. בבא. היה כיף, ואני מקווה שהכנתם תכנים חדשים לזום. לא, בעצם, מה זה משנה? מקסימום יהיה את אותו דבר, זה גם כן נחמד. במופע, במופע לייב. מפאה והכל, לא יודע איך תעשו את זה בזום, אבל בסדר. כן. לגבי השאלות שלכם, שאתם מבקשים איתנו בקבוצה ובפייסבוק, על מה נרצה שתדברו באותו פרק, אתם תמיד שמים את זה בסוף, בקצה של התוכנית, ואז עוברים על זה כצ'קליסט. ואז הרבה דברים, אנחנו לא מגיעים אליהם, אומרים, אה, טוב, בסדר, דיברנו, ו... הייתי מאוד שמח אם הייתם שמים את זה בהתחלה. אה. אוקיי. או איפשהו באמצע, כדי שיהיה אפשרות גם באמת להרחיב על חלק מהדברים. אוקיי, רעיון טוב, נעשה את זה. ולגבי ההודעות הקולי של ההודעות הקוליות. היה, אבל לכם. עכשיו נעבור להודעות הקוליות, אז זה. מצידי תשימו אותו גם סתם ככה, כאילו באמצע התוכנית תזרקו אותו בכמה מקומות. זה לא ממסגר את ההודעות הקוליות, זה בסדר גמור. חמוד. אנחנו אוהבים אותו. אוקיי, אנחנו אוהבים לשמוע אותו, אז תשימו אותו אפילו כמה פעמים במהלך התוכנית, זה לא מפריע. אתם יכולים כמובן לשים אותו לפני ה... כן, נעבור להודות הקוליות, שנעבור להודות הקוליות, אז נתראה בזום, ביי. יאללה, תבוא, תבוא. איזה חמוד, יאללה. משהו, איזה מוטי. תראה מה זה, הלב אוהב את מה שהלב אוהב. נכון. אוהבים את האות. זה משפט ידוע? זה או שהמצאת את זה עכשיו. הלב רוצה את מה שהלב רוצה. אה, אוקיי. לא? לא בקיר. הלב רוצה את מה שהוא רוצה, זה כשנגיד רומאו ויוליה, או לא יודעת מה, מישהו הולכת עם מישהי. יאנו, אי אפשר להתווכח עם הלב. כן, ניקי גולדשטיין עם החבר. עם החבר, על מירי נסיקה. הלב רוצה מה שהוא רוצה. כן. יש עם הלב הולך לשם, זה כל הכבוד לו. הודעה של עמית, כן? של עמית, בוא נשמע. אני הייתי ילד. כאילו בן, לא זוכר בן כמה, אבל הייתי ילד. עכשיו, הדר הייתה המנחה האהובה עליי. באמת, כאילו... הייתי רואה את השידורים שלה בשקיקה, כל כך אהפי אותה, גם היום מאוד אוהב אותה. ואני זוכר שהיית השידור שהיא עזבה את ערוץ הילדים, ואני אומר לכם, ילד קטן, יושב מול הטלוויזיה ובוכה. לא בוכה, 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 גשדורים, גשדורים כאלה, כאלה, גשדורים של בכי, של בכי. זהו, זה הסיפור, אין לי תמיד. אמרתי, זה לא מעניין, רק רציתי לשתף אותה שכשהיא עזבה את ערוץ הילדים, אני בכיתי את חיי. לא, חמוד. אני לא זוכר אירוע כזה שעזבתי את ערוץ הילדים, זה היה מין אירוע. תראה, לא היית ילד. לא הייתי ילד אז. לא, זה לא היה, אבל כנראה שזה היה אירוע. טל מוסרי, נכון. אז דיברו את זה. עוד אין מנשה. נכון, תום אבני. תום אבני, כן. לא ידעתי שגם אצלך היה אירוע. גם לא ידעתי, אבל הנה, אני רואה שזה היה אירוע. היה לי קהל קטן, היה לי קהל קטן, אבל איתי, כנראה. זה הכי טוב. לא ידעתי בהכי טוב, גם הכי טוב קהל גדול. הכי טוב קהל גדול, לא, אבל לאנשים שיש להם קהל קטן, הכי טוב להם כנראה. מה שהקהל רוצה, זה הקהל רוצה, כמו עם הלב, אותו סיפור. אבל שהקהל הוא גם קטן בגיל, והוא גם
מועדון קטן, אז זה קצת, אין להם כוח הרבה. אבל הנה, אני שמחה לשמוע, ובאמת זה חלק מקבוצת הוואטסאפ שלנו, שלא סותמים, שהשבוע, וואו, היה שם דיונים מפה עד מחרתיים, אני דווקא נהניתי. על מה היה? גם על כל מיני דברים, על ערוץ ילדים, הדס נוסעת לחול, היא שולטת על אנשים מה לארוז. אה, יפה, יפה, קהילה. קהילה לכל דבר ועניין. כן. אז אני הבטחתי להם, סיפור על הפרידה מערוץ הילדים. בבקשה. אבל, כן. לפני שאני אספר, כן. אם תרצה, כן. תשאל שאלות. מה זאת אומרת? אני שמתי בקבוצת וואטסאפ, כן. סקר, כן. על מה תרצו שנדבר. הצבעתי גם. הצבעת שם? כן, הסופר הצבעתי. אה. כן. אז אני רוצה לראות, כי אני לא רוצה לסתם לה... אני שאלתי על מה תרצו שנדבר, על ערוץ הילדים, על שיננית, דיברנו. על סינואר, על דרור עושה סופר, או לא יודע, כמו שאתה אוהב. תשמע, היה פה, וואו. כן, מה? יש פה ניצחון מוחץ. של מה? של דרור עושה סופר. באמת? 37 אנשים. וואו. לעומת ערוץ הילדים שוואו, אולי יש לי פה רכילויות, דברים, השחרות, 29, זה 37 מנדטים, זה ימין על מלא מלא, זה סופר מלא מלא. אתה חייב לספר לנו... אבל אין לי איזה זה, לא הבאתי. תספר, אתה עושה סופר. מה האסטרטגיה שלך? מה זה מה האסטרטגיה שלי? אני נכנס לרגיל. אותו סופר? אותו סופר כל הזמן, יש גם את ההשלמות. מה את רוצה לשמוע, על הסופר או על ההשלמות? ההשלמות זה סיפור אחר, זה ביום אחר. אבל את הסופר, אני עושה ביום, באותו יום, ביום חמישי. זה לא עמוס? לא, אחר הצהריים זה פחות עמוס, אבל גם זה היום היחידי שיש לי זמן לעשות את הסופר. ואני עושה את אותו סיבוב כל פעם. זה לא גדול מדי הסופר? כן, אנחנו מתפצלים. אני הולך למרינה, היא הולכת למקום אחד, אני הולכת למקום אחר. אנחנו קונים דברים אחרים לגמרי. אני קונה את הדברים כאילו בריאים, ללא סוכר, סויה, צמחונים וכו'. היא לוקחת דברים אחרים. ממתקים, סיגריות, טבק. עושים את זה ונפגשים בסוף. וכל פעם את אותם דברים? אותם דברים. אותם דברים, זה חוזר על עצמו. אז למה אתה לא עושה משלוח בעצם, אם זה אותם דברים? עוד לא לי, לא, לא יודע, אני גם אוהב לגעת במוצרים, אני אוהב לראות מה חדש על המדף, אני אוהב את החוויה הזאת, אני נהנה מזה, ובסוף אני עושה את הקופה לבד, אני מעביר את הדברים. בעצמאי? בעצמאי, כמו שצריך, עושה את זה בצורה מאוד מאוד מסודרת ומהירה. האם אתה, כמוני, נבחרת להשתתף בסקר הקופות העצמאיות, ואז צריך לבוא הזה, ואתה ברגע מביך, כי דילגת על איזה מוצר? לא קרה לי, לא קרה לי. כל פעם שאני שם, נבחרת להשתתף בסקר, מגיע היי, היי, ואני רואה לא העברת. באמת, זאת אומרת? לא, לא, לא. הכל נכון חוץ ממה אני רואה לא העברת. אני ישר מרימה, זה לא עבר לי, כאילו כדי שלא, לא. לא, זהו, זה הסופר. רגע, אבל מה רצית לספר על... לא, זהו הסופר, זה כזה קליל. כן, אין לי, זה, אני אכין פעם הבאה, אני אכין, אני חשוב על הפחנות. לא, והשלמות מה? באיזה יום זה השלמות? השלמות זה ב-60 צריך, אבל בזמן אחרון לא יצא לי, כי אני בניינים אחרים, אז... אבל אני כותב, מה צריך ל... יש לנו רשימה ב... יש לנו רשימת וואטסאפ לרשימת סופר, זה באמת מעניין אותך? תשמע, זה כנראה מעניין את האנשים, ופתאום שאתה מדבר, זה מעניין אותי, כן. כי אני השבוע פעם ראשונה הזמנתי אונליין בעצמי. אז איך עשית עד עכשיו? יוסי היה מזמין אונליין, ועכשיו הזמנתי אני אונליין, והגיע אונליין, ואז היה חסר ביצים ו... גבינה צהובה. וצ'יפס קפו. שני דברים מאוד מאוד קריטיים. צ'יפס קפו, זה לא משהו שאני קונה. התחלתי לקנות את זה עכשיו. לא, כי זה ממש טוב לאור, אני שמה צ'יפס ויש לו אוכל. איפה את שמה את זה? במתגן? לא, בתנור. אוקיי. אז הזמנתי את הצ'יפס ואת הביצים. כן. ולא הגיע. אוה. ואז כתבתי לשירות לקוחות, והיא אמרה, אני אזכה אותך. עכשיו, מה את מזכה אותי? אבל אין לי את המוצר. כל הדבר הזה עשיתי בשביל צ'יפס וביצים. את רואה למה אני הולך לסופר ממש? אוקיי. שם, אין זה, הכל לפי רשימה. אוקיי. מה היה בערוץ הילדים? אין לי כבר כוח ספר עכשיו. אז בואי נשמע פודקאסט. אתה יודע מה, נשמור את זה לפעם. לזום. כן, לזום. אוקיי, אבל אלה מעכשיו לא יודעים. לא, לא נשמור לזום. לפעם הבאה נפתח עם הערוץ הילדים. הנה עוד פודקאסט. בבקשה. היי דרור והדר, זה כיף לשמוע פרק שלכם. תודה. אתם לא מתעסקים בערבית לאחרונה, אז אין לי מה לתרום, אבל תרומתי הצנועה בעניין נושא שפתחתם איתו, וזה הניצחון המוחלט. כן, אז כן, נכון. ביבי הוא באמת קופירייטר מבריק ואיש נכון. מיתוג ותדמית נכון. מקצועי, בלי להתייחס לשאר הדברים שהוא אמור למלא. אבל ניצחון מוחלט זה סלוגן שבוא נאמר מושאל או אפילו מועתק.
מגדולים וטובים שאינם בין החיים, זה רוזוולט ואחריו טרומן. לא ידעתי. בזמן מלחמת העולם השנייה, אני מצרף לכם פה כותרת של נאום של רוזוולט מ-1943, שמסתיים במילים, אני לא נסתפק בפחות מניצחון מוחלט. אז כן, ביבי טוב, אבל נהיה קצת לא מקורי לאחרונה. אבל זה חזק, זה טוב לזה. ועוד דבר בעניין, אולי זה כמו זכויות יוצרים על מיקי מאוס שהסתיימו אחרי 100 שנה, אז זכויות יוצרים על סלוגנים אולי מסתיימות אחרי 80 שנה, וביבי ממש חיכה שתיגמר 2023, ואז הוא יוכל להשתמש בזה בעצמו. זה פשוט טוב. לא, אבל זה מדהים, קודם כל מדהים שיש לנו חברים וחברות, מתחרה לאלירן. נכון. מישהו בא עם מידע, מישהו בא עם סלוגנים מעבר, שיודע שנים, יודע חוקים, היסטוריה. איזה כיף, יאללה, יאללה. הולך להיות פה... הולך להיות מעניין. הולך להיות מעניין. טוב, עוד משהו אחרון ודי שאני רציתי להשמיע לך, זה קצת, אוקיי, זה היה ממש משהו אחרון, ממש פרפראות סיום, אפשר אפילו לקרוא לזה. כן. זה היה נני, סופר נני, מכירה? כן, אוקיי. בטח. אז היא התעסקה באיך קוראים לדבר הזה שיש לבנות. בסופר נני. אנחנו קוראים לזה עוננות כי אין לנו מילה אחרת, במקום להגיד התעסקות. אז אנחנו נקרא לזה עוננות, אלא אם כן למישהו יש מילה אחרת, מוזמן לכתוב לנו, אני אשמח להכיר. ואז אנחנו עוברים למקום הזה שכבר גם מתחבר לכל הנושא המיני, ואומרים, פצקי, את יודעת, אתה יודע, לכל אחד מאיתנו, יש לנו את הגוף שלנו, ובגוף שלנו יש ידיים ורגליים, ויש אף, ויש פין, ויש פוט, ואתם יודעים דרך אגב, לפוט של הבנות יש הכי הרבה שמות כינויים, ואני לא רוצה להגיד את הכינויים הגסים, רק פוש פוש, קוש קוש, מה זה השטויות האלה? תגידו פוט וגמרנו, מה זה הסיפור הזה? פוש פושון, קוש קושון, אפילו בולבולון, נו מה, באמת, יש פין ופוט, זה כזה פשוט. את מבינה? פשוט לקרוא לזה פוט, מה אתם עכשיו עושים זה? פוש פושון, קוש קושון, פוט! מה הבעיה? תגידו פוט! אין לי כוח. צריך להגיד פוט וזהו. אבל פוט זה מילה גרועה. נכון. זה מילה גרועה. נכון. עכשיו אם יקחו את הוידאו הזה, נהיה כמו פודקאסטים שמדברים על פודקאסט. כן. ואז כאילו, פוט זה מילה ממש גרועה. נכון. יוציאו אותנו בזה. איך היית קוראת לזה? פושפושון, אני קוראת לזה בולבולון. הייתי קוראת לזה מכונת אהבה. באמת, זה מה שאת חושבת? אוי, זה נשמע לי פודקאסט טוב, איפה אומרים את זה? נשמע לי מעניין. לא יודעת. אוקיי. פושפושון. כן, תקראו לזה איך שתקראו לזה. העיקר תקראו לזה. העיקר שתתייחסו לזה. שיהיה לנו טוב יותר. אמן. יאללה, להתראות. ביי. ביי ביי.